ואנחנו יודעים להתמודד עם איומים שונים. ראינו גם את היירוט של חיל אוויר הבוקר בדרום. אנחנו יודעים לתת מענה. זאת לא הגנה הרמטית. ולכן החשיבות בלהישמע להנחיות פיקוד העורף באופן קבוע, זה מציל חיים, מרחבים מוגנים מצילים חיים, ואנחנו גם נמשיך ליירט ככל שאנחנו יכולים בצורה מלאה את האיומים של האויב. זה לא הרמטי. אפשר שאלה בבקשה. נוספת, הפללתם היום, כמו שאמרת, את בית החולים שיפה ואת הפעילות שמתקיימת מתחתיו. האם זה אומר שצה"ל מתכוון לפעול שם? וגם בשעות האחרונות דיווחים שישראל הסכימה לאיזושהי הפסקת אש בתמורה לשחרור של חטופים. האם לכך אכן פנינו? אני אגיד קודם על בית החולים שיפה. אנחנו הבאנו ונמשיך להביא דרך אגב עוד מידע. אנחנו נפרסם עוד סרטים של חקירות, של שבויים שמתארים את הדבר הזה ביחד עם שירות ביטחון כללי. אנחנו נביא עוד ועוד מידע על השימוש במתקנים אזרחיים, הומניטריים, במקרה הזה בית חולים שיפה, אבל לא רק בית חולים שיפה. אנחנו נחשוף את זה לעולם, את השימוש הציני של חמאס, שהוא ארגון נפשע, שמשתמש באוכלוסייה שלו כמגן אנושי, על מנת להגן על פעילות הטרור. אנחנו מרימים לעולם דגל אדום על העניין הזה. אנחנו לא נוכל לאפשר פעילות טרור כנגד מדינת ישראל מבתי חולים, ואנחנו נצטרך, יחד עם העולם, להתמודד עם הדגל האדום הזה. זה משהו שמדינת ישראל לא תוכל לאפשר אותו.